טוב, אז החבר האפס שלי נפרד ממני, כי הוא חתיכת רפש אנושי שלא ברא השטן. אני בטוחה שכולכם עברתם פרדות ויודעים כמה כיף זה להשתעשע במחשבה של לגרום לצד השני כמה שיותר סבל. כי בינינו מגיע לו והוא שובר לכם את הלב, ולכן רק הגיוני שתקור אותו ואת החברה ג'ינג'ית המכוערת שלו 20 פעמים בלב השחור משחור שלהם. או הצית את הבית שלו, או הטבע את הקלפי פוקימון שלו, או הכין בובת וודו שלו עם מברשת שיניים שגנבתי כשהוא ישן. איזה כיף זה לחשוב על זה, נכון? בבקשה תגידו לי שאני לא לבד בעניין. עכשיו השאלה המרכזית והיחידה היא, מה היו ההשלכות אחרי שעשה את כל זה? הלכתי לתואר במשפטים בקריה האקדמית אונו כדי להבין אם יש בכלל עורך דין שיסכים לייצג אותי. מי מרוויח יותר כסף? עורך דין של גירושים או פליטים של האח הגדול שיריב נאצי מייצג אותם וסוגר להם קמפיינים בשטיפת מכוניות? כי אני רוצה לקבוע את האקס שלי. מה אני צריכה, איזו הוכחות בפועל אני צריכה להביא? בתור עורך דין, היית מייצג כל אחד בבית משפט? ואם זה הבן אדם שגילה את סטטיק ובנאל? אני חושב שהייחודיות של התואר מתבטא באמת באיזון הזה שבין אקדמיה לפרקטיקה. מלמדים את הסטודנטים איך נראים החיים האמיתיים במקצוע. הם מסייעים בייצוג אמיתי בתיק. זה לא מישהו שאני מלמד אותו רק איך לעבוד, אני מלמד אותו בעיקר לחשוב. אז למה בעצם החלטת ללמוד משפטים? משפטים זה נוגע בכל תחום מהחיים. משפטים זה לא רק מי שרוצה להיות עורך דין. משפטים זה באמת נוגע בהכל. זה פוגש אותך ביום-יום, לא משנה מה אתה עושה, פתאום אתה נזכר, את זה למדתי בתואר, את זה ראיתי שם. אותו בא לי לתבוע, אותו אני שונא. לדוגמה. אותו אני אעמיד לדין. האם אני יכולה לתבוע בית עסק שמגיש פפסי במקום קולה? למי יש תחושת שליחות יותר גדולה, לעורך דין או למי שמייצג אותנו באירוויזיון? אם אפשר לתבוע את אות על הטרדה, הם לא מפסיקים להתקשר אליי. מה זה קליניקה? מה זה אומר? בלימודים את לומדת את החומר בצורה שוטפת. בקליניקות את נחשפת אליו בצורה מובהקת ואת מתרגלת אותה המון. הקליניקות עוזרות לנו להיפתח לעולם המשפטי, וזה רק תורם לנו מבחינת הידע המשפטי. טוב, אנחנו נמצאים כרגע בבית משפט השלום. זה כתב התביעה שקיבלתי. מרשתי כרגע גרה בבניין, מגורים, קומה שמינית. האם באמת מדובר בהוצאת לשון הרע? לשיטתי, לשיטת מרשתי, מדובר בסכסוך שכנים ותו לא. סליחה גברתי, בכל הכבוד הראוי, אני לא מצליחה להבין מה השאלה המשפטית שעומדת כאן לפתחנו. המקרה הזה זו תביעה שבאה אך ורק להזיק, באה להטיל מורא על מרשתי ולא נתונה לפתחו של בית המשפט. אני מקבלת את טיעוני ההגנה, התביעה נדחית. רגע, אז בעצם זה לא, אנחנו לא באמת בבית משפט. איפה אנחנו נמצאים? אנחנו נמצאים בחדר סימולציה, כחלק מהתואר במשפטים, כדי לתרגל את האקדמיה לפרקטיקה. היא הייתה השופטת הזאת. היא הייתה שחקנית. מה, אז מה קרה בסימולציה? מה? הצגתי נתבעת בתביעה של לשון הרע, תבעו אותה בסכסוך שכנים, נסך 100,000 שקלים, אנחנו נמצאים בבית משפט השלום, וקיבלו את הטענות שלי, זה מה שניצחתי. כל הכבוד. תודה רבה. האם אני יכולה לתבוע את ההורים שלי על זה שיצאתי נמוכה? לא. איך יודעים שעורך דין משקר? אתה בעצם עורך דין שמתמחה במשפט פלילי. פשוט שרפתי לאקס שלי את הבית. עכשיו, חלק אמרו לי, כאילו, אל תעשי את זה, זה לא בסדר, אבל בתחושה שלי הפנימית זה כן, זה כאילו, זה לגיטימי. זה צודק, אתה אומר. כן, אני חושב שזה צודק. אני אגן עליך. כן? כן. לסיכום, החכמתי, למדתי, הבנתי שעריכת דין זה לא רק לעשות כסף ולהיות קול ומגניב, כמו באישה הטובה. ויש הרגשה של שליחות ורצון לעשיית צדק וליצור חברה ישרה והוגנת. וגם הבנתי שלתקור את האקס שלי זה לא הצעד הכי חכם, ושהדבר הכי גרוע שאני יכולה לעשות לו, זה להפסיק לדבר איתו. ואז לשרוף לו את הבית.